שלום חברות וחברים, כאן בועז פלר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון בפברואר 2016, יום שני, והירח היום כשאנחנו קמים הוא צמוד למרס בעקרב. זה זמן שבו אנחנו יכולים להתלקח ככה, לעשות דרמה מכלום, וגם אנשים בסביבה שלנו ככה, אז באמת לשים את זה בפרופורציות היום ולשים לב. אבל כבר בצהריים יש אספקט הרבה יותר חיובי ומעצים בשמיים. הירח עושה משושה לפלוטו מרקורי, זמן שבו אנחנו מוצאים מחדש את הכוח בתוך עצמנו, זמן שבו אנחנו כבר הרבה יותר בטוחים בעצמנו. וזה ממשיך איתנו עד הערב, מה שכן יש עדיין 150 לאורנוס היום, זמן שאנחנו יכולים לרצות קצת למרוד במוסכמות בלי לחשוב יותר מדי על ההשלכות ארוכות הטווח של זה, ודווקא פעולה שקולה היא מה שדרושה ולא התפרעות. משולש לחירון אחר הצהריים, ככה בסביבות 5 בערב, שיכול באמת לעזור לנו להסתכל על מקומות בתוך עצמנו שהם כואבים או כעוסים ולטפל בהם ביד רכה ואוהבת. וזוויות נהדרות לדרקונים בלילה, מה שיכול להבטיח ערב מקסים ומאוד מאוד נעים. תזכרו, באופן כללי מרקורי מרובה לאורנוס עדיין בשמיים, קצת חוסר סבלנות, אבל אני מאוד מקווה שזה יום ממש חיובי לכולנו. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.